כתיבה היא לא סוג של שפה, אלא כתיבה היא רק ייצוג של שפה מדוברת. ושבעצם שפה מדוברת היא שפה. שפה היא מה שבא בעולם האמיתי, ושכתיבה היא ייצוג. וזה היה הבסיס של התפיסה שכל מה שבאינטרנט הוא ייצוג. כלומר, אותו בן אדם יכול לייצג את עצמו אם הוא יכתוב אחרת ויעלה תמונות אחרות ויתנהג קצת אחרת כזהויות שונות. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יכול לייצג את עצמו אחרת אם הוא יכתוב אחרת. כל אחד מאיתנו יכול לשנות, לקחת את איך שהוא מדבר ולכתוב את זה בצורה אחרת. וכל פעם שהוא יכתוב את זה בצורה אחרת, כשמישהו יקרא את זה באינטרנט, הוא עלול לחשוב שזה בן אדם אחר. התפיסה שלי, זאת אומרת, התפיסה שאני הולך, שבחרתי ללכת את החוויה, זה שאם יש משהו שהוא מאוד נפוץ, כמו חילופים של אם ואם, שבדיבור נשמעים אותו דבר, אבל בכתיבה יכולים להיכתב עם א' או ע', ואם ברשת הם מופיעים לחילופים, וזה מאוד מאוד נפוץ, לא משנה אם מחלקים את זה, אם מבודדים את זה לשכבת גיל מסוימת, או רובד חברתי מסוים, אם זה מאוד נפוץ, אז כבר אי אפשר לקרוא לזה שגיאת כתיב, מקסימום אפשר לקרוא לזה חריגת כתיב, ואם זה יותר נפוץ מזה, אז זה כבר חלק מהשפה הכתובה. ואפשר לדבר על ההשלכות של זה, זאת אומרת, עד כאן זה היה תיאור. עכשיו, אם רוצים לדבר על ההשלכות של זה, אז, או, זאת אומרת, אם רוצים לדבר על השיפוט של זה, אז אני קודם כל אומר, אוקיי, דבר ראשון נתאר, דבר שני, נדבר על ההשלכות. אחר כך כל אחד יכול לתת את השיפוט של עצמו. ואני לא הרגשתי שזה מהמקום שלי, קיבלנו ביקורות שלא היינו שיפוטיים מספיק כלפי מושאי המחקר שלנו. לא חשבתי שזה ממקומי, אבל ההשלכות של ערבוב אם ואם, לדוגמה, אז קודם כל, מבחינה תיאורית זה לא מפתיע שזה מתחלף. א', במערכת החינוך, למיטב הבנתי, לא עובדים הרבה על חיבורים ותיקון שגיאות כתיב, אם בעיני המורים זה שגיאות כתיב, ואז זה לא מפתיע שזה נשאר כשאנשים כותבים. ב', באינטרנט אפשר לכתוב בגיל מאוד מאוד צעיר, יש לי אחיין בן 4 שכבר מקליד באינטרנט, הוא לא ידע לכתוב, אבל במקלדת הצעירה הוא שולט, עם הצבעים והצורות הוא כבר שולט, הוא כבר תכף מתכנת את האתר שלו. וזה לא מפתיע שברגע שהם יודעים לכתוב עם שגיאות, אז זה כבר עולה לאינטרנט. בלוג אפשר לפתוח בחינם, הם כבר יודעים לתכנת בלוגים בגיל מאוד צעיר, עוד לפני שהם יודעים לכתוב הם כבר שולטים באיך לגלוש, אז זה לא מפתיע שברגע שהם יודעים לכתוב, לא משנה איך שזה נראה, זה כבר מופיע באינטרנט. אנחנו חיים בחברת מידע ועודף תקשורת, ואנחנו נדרשים להתייחס להרבה מאוד דברים כל יום. אני חושבת שהייתה תקופה בהיסטוריה שבו בני אדם, ובמיוחד חבר'ה צעירים, צריכים לתקשר מדי יום עם כמות כל כך גדולה של אנשים ולעמוד בפרץ של כמות כל כך גדולה של מידע שמגיעה. אז חלק מהעניין זה באמת העניין הזה שאפילו מייל שהוא מכתב, אנחנו לא יושבים לערוך אותו, אנחנו לא חושבים עליו, אנחנו שולחים מכתב, יושבים עכשיו 3 שעות, כותבים מכתב, מלקקים את הבול. זה מאוד מאוד מהיר, וחלק מההתמודדות הזאת זה כמו שדיבור, שגיאות דיבור נסלחות, כי אנחנו מדברים מהר וספונטני, אז אותה סלחנות צריכה להיות מופעלת היום על הכתיבה. אחד הדברים שמי שמתכתב איתי במייל, וזה במיוחד מביך עם סטודנטים שמתכתבים איתי במייל, רואים שאני עושה המון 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 טעויות כשאני כותבת. המון טעויות הקלדה, ובמיוחד יש לי סיכולים קבועים שיוצא לי על במקום לא ודברים כאלה, ואני כמעט לא שולטת בזה וכבר לא יכולה לראות את זה. כי כל היום אני כותבת ואני שולחת ועונה לזה ולזה ולזה, ובשלב מסוים האצבעות כבר כואבות, וזה לא, היום עילגות היא תוצר של מוטוריקה. זאת אומרת, הקישור האורייני המרכזי הוא לא פה, הוא בתנועה. וזה משהו שאנחנו נצטרך להתרגל אליו. באבולוציה שלנו אין לנו את הגמישות הזאת, אלא לא לומדים הקלדה עיוורת בארץ בצורה מסודרת. זה עניין תנועתי גם, צריך להסתכל פה, לא רק הילדים לא יודעים לכתוב, זה באמת עניין תנועתי שאנחנו מתרגלים אליו, וזה חלק מהאילוצים של עידן המידע. כאילו להפעיל סלחנות על הדבר הזה, עיקר שיבין. חלק מהשפה שנוצרת בגלל זה היא באמת שפה מקודדת.
זה לא רק לקצר את השפה הקיימת, זה שלב ראשון. אבל מה שבני נוער עושים יותר זה מקודדים את השפה. זאת אומרת, היופי של השפה כבר לא נמצא במילים שלה, בהגות, שאנשים השקיעו הרבה זמן לכתוב את הפרוזה הזאת או את צירוף המילים הזה, זה נמצא ברמה הפרשנית, זה נמצא בסמיוטיקה. בן אדם יכול לכתוב רק ערה, סמיילי, והבן אדם בצד השני מבין עולם שלם. זאת הגות. כן, הוא מבין עולם שלם מהעניין הזה, זאת אומרת, יש כאן פרשנות. זאת אומרת, לפי השעה, לפי סוג הבן אדם, אנחנו יודעים למה בדיוק הוא התכוון. והאם זה, הוא אומר את זה בקטע אירוני, או האם הוא באמת כאילו רוצה כרגע להתקשר, או מה זה הסיפור הזה. ושאת שהרבה מאוד אנשים מסתכלים על תקשורת בין בני נוער ואומרים, וואי, הם נורא שטחיים, זה זורק לזה סמיילים, אומרים איזה... וזה התקשורת שלהם, הם יכולים לנהל שיחה שלמה במסנג'ר שהכל זה סמיילי, קריצה, פרחח. מה זה הדבר הזה? ואני חושבת שכשמסתכלים, אני לא רק חושבת, אני פשוט עשיתי את הדוקטורט שלי על בלוגים של נערות, והרושם הראשוני שלי היה ש... וואי, מה אני אחקור? אני באה לנתח שיח ואין פה שיח. מה אני אעשה? פחמח, כאילו, מה אני אעשה? כאילו, איך אני אנתח את זה בשיטות השיח הקיימות? אבל כשמתעמקים בזה, התקשורת בין בני נוער היום, אני חושבת שהיא לא פחות עשירה, היא פשוט נעשית בקודים. לפעמים נערה מעבירה את כל מה שיש לה להגיד עם כל העומק הרגשי בתמונה אחת. תמונה אחת, ומי שמבינה יודעת ויודעת לפנח מזה את כל הסיפור. ומי שלא, באה רואה תמונה ואומרת, הבלה. אז האתגר מבחינתנו, המהירות הזאת וכולי, האתגר זה שלנו. להתרגל וללמוד לפענח.